Yes. Since the 7th of October, do you feel closer to Israel, Israel the people, and Israel the country, or more distant, further? Sorry, Definitely I close. forgot. Oh, Tell me where? more. Yeah, why? Why and how? I don't know. To This is tell our how. country, this is our people, This is home. this is us. Yes. And did October 7th change that feeling, or just make it stronger? Make it Just or- make it stronger. Stronger and stronger. I think it's weird to ask this question, Israelis, no? Right. Because if you're Israeli, so you understand in the October 7th that there's no other place for us in the world. This is our home forever. האם אתה מרגיש שמאז 7 לאוקטובר אתה מרגיש יותר קרוב או פחות קרוב לישראלים וישראל? בטח. בטח? כן. בטח מה? הרבה יותר קרוב. הרבה יותר קרוב? הייתי ולמה? קרוב ונהיה יותר קרוב. אוקיי, למה? כי זה חיזק אותי מה שקרה. אוקיי. אתה יכול לתת דוגמה? אין לי דוגמה על רגל אחת, אבל כל מה שקרה, האסון שקרה, מאוד מאוד קירב אותי. האם מאז 7 לאוקטובר אתה מרגיש פחות קרוב לישראלים או יותר קרוב לישראלים? מאז תמיד אני קרוב לישראלים ואני ישראלי בדם. אוקיי, סבבה. אבל זה אותו דבר, לא היה שינוי מאז 7 לאוקטובר? מורגש שיש קרע בה, מורגש. קצת, כן. אוקיי, בסדר. אתה דרוזי או נוצרי? אני דרוזי. דרוזי, בסדר, רק לצפיות. מאז 7 לאוקטובר, האם אתם מרגישים יותר קרוב או פחות קרוב לישראלים? ארץ ישראל, אוקיי? מאז 7 לאוקטובר, לפני שנתיים, אתה מרגיש... אוקיי, אז בין האנשים, לעם ישראל, כאילו. ואתה ארץ ישראל. אוקיי. למה? אני חושב שתמיד אסונות זה דבר שמקרב את האנשים, כי בזמן של אסון, בגלל שיש מישהו מבחוץ שמאיים עלינו, אז אנחנו חייבים להיות שם אחד בשביל השני. אז כיוון שבשעת האסון אנחנו נמצאים אחד בשביל השני, אז זה אוטומטית מקרב בין כל קצוות החברה. כן, ארץ ישראל, מה? אני חושב שזה נראה לנו כמה אנחנו צריכים לשמור על השטח שלנו בתור בארץ ישראל, אוקיי. להגן עליו. הייתי בצבא, זה חשוב מאוד להגן על השטח שלנו ועל מי שאנחנו. מאז 7 לאוקטובר אתה מרגיש יותר קרוב לישראלים? לישראל? לא. לא? לא. את לא מרגישה לא. יותר קרבה, כאילו. לישראל עצמה? למדינה או לאנשים? וואו. קשה, כי מרגישה איזשהו ניכור כזה במדינה. נורא קשה לענות על זה. לא שומע? נורא קשה לענות על זה, כי... אוקיי. אתה הרגשת? מרגישה שעזבו אותנו פה באיזשהו... המדינה עצמה, כן. כאילו הממשלה. הממשלה. אוקיי, הבנתי, עכשיו הבנתי מאיפה זה בא. אתה רוצה להגיד משהו? אני הרגשתי חיבור לדת. כן, אוקיי. אתה עושה משהו? כאילו... בטח, מניח תפילין. אוקיי. כן, כל המשפחה הזו, רק הוא. רק הוא. מאז 7 לאוקטובר, אם אתה מרגיש יותר קרוב או פחות קרוב לישראלים או ישראל? יותר קרוב. אוקיי, אתה יכול לתת דוגמה? תשמע, אני אוהב ישראל, לא יודע, מה הדוגמה? אתה עושה משהו בעד המדינה, אתה... לא יודע, יש שינוי במה שאתה עושה? לא, אין שינויים במה שאני עושה, אבל אם צריך משהו לתרום דם, לא יודע, מה שאני יכול לעזור, אני עוזר, באהבה. Since October 7th, do you feel closer to the nation of Israel, Hamedina? Much closer. Further? Yes, much closer. Tell me more. Because all of what happened, all our security is a little bit mess, and you want to bring your security and your Zionism to be connected to all of those people who was at the October 7, yes. You feel a little bit sorrow and you want to be a part of it, yes.
And that's brought you closer to Yes. Israel, to yeah, feeling to Israeli? Israel, yes. Yeah. But to Israel the country or Israel and the people? Israel, the people. And also the country. Yes. Since October 7th, do you feel closer to Israel and Israelis? Yes, definitely. Okay. I feel the solidarity with my people. I'm Jewish, so it's very. I feel like this the October 7th gave me meaning about my Judaism. Okay. Yes. Can you give an example of something before and after? Yeah, before I didn't actually volunteer much, and after October 7th, I felt like I need to help people from Sderot, from the south, who came to, because I'm originally from Yafo, so I'm very close to Tel Aviv, so people who were evicted to Tel Aviv, I just found myself going to hotels and helping people like with the Amutat Latet and bring them, food and supply. So just be with them and ask them questions and hear their story. מאז 7 לאוקטובר, אם אתה מרגיש יותר קרוב או פחות קרוב לישראלים? הקרבה שלי לישראלים לא נגזרת מהחוויות הקשות שאנחנו עוברים יחד. הקשר שלנו לישראלים הוא קשר ליהודים. זה קשר עמוק ופנימי. כמו שאנחנו מבינים שיש קשר בין הורים לילדים שהוא לא תלוי בפעולות ומעשים, אותו דבר גם הקשר ליהודים, לישראלים, אין לו קשר לחוויות שאנחנו עוברים. כמובן שזה גורם בשטח יותר אמפתיה, אבל מבחינת הקשר הפנימי והחיבור הפנימי, קשר של יהודים הוא קשר מוחלט שלא קשור במאורעות. זה ישפיע על הקשר שלך לארץ ישראל, למדינה? אין קשר, לא רואה קשר. אין קשר. כאילו בין 7 לאוקטובר. לא, עד שאני לא מבין את השאלה אפילו, מה הקשר? יש אנשים שמרגישים שהם יותר קשר לישראל. בגלל זה. אם בשביל להיות קשור צריך לשפוך דם, אז נשפך כבר דם. יש לנו קרובי משפחה שנהרגו במלחמת השחרור. יש לנו... אבל לא זה מה שמקשר אותנו. לא זאת הדרך שאנחנו מתחברים לארץ.